בוקר טוב לכולם, יום שישי, 20 במאי, השעה עכשיו 9:15 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. Surfing Israel, 4K. אז חברים, חברת סרף סטיישן טראבל פתחה מחזור נוסף בראשון ליולי. מי שמעוניין לברוח מהקיץ פה לקיץ טיפה יותר כחול מוזמן ליצור איתם קשר. הטלפון מופיע בתגובה הראשונה לסרטון. לגבי מצב הים, אז כמו שאתם רואים, ים פלטה לגמרי, מים צלולים, שמיים כחולים, שמש בשמיים. פשוט ים מושלם לשחייה, צלילה, חתירה על סאפ וסתם לשבת בחוף, אחלה מזג האוויר היום. אבל כל זה הולך להשתנות לקראת שעות הצהריים והערב, אז ינשבו רוחות צפוניות חזקות. הולך להיות ים טוב לגולשי הקיץ וגולשי הרוח. מחר, יום שבת, בשעות הבוקר, גלים של 20 פלוס, ים מסודר בשעות הבוקר, בזמן של 8 שניות. ולאחר מכן תתחיל לנשב רוח דרום הערבית חזקה שתהרוס את הים. בימים ראשון, שני ושלישי, הים הולך לעלות, יהיו לנו גלים, אבל עם הרבה רוחות. לא איזשהו סוול נקי, אבל נראה שיהיה אפשר לגלוש. אני אמשיך לעקוב ולעדכן אתכם לגבי זה. זהו חברים, שתהיה לכולם שבת שלום.